קיי גדרה, השכונה הפרטית במושבה. מגורי יוקרה בשכונה הפרטית במושבה. ברוכים הבאים לשכונה החדשה של גדרה. קבוצת נחמיאס גאה להעלות את רף היוקרה במושבה ומציגה בפניכם סגנון חיים איכותי באווירה כפרית. וילות פרטיות טובלות בגינות מטופחות ובנייני בוטיק מעוצבים המשתלבים בטבע הקסום. השכונה תוכננה בסטנדרטים גבוהים של יוקרה והיא כוללת 156 דירות מפוארות ב5 בנייני בוטיק לצד מתחם וילות דו-משפחתיות. קיי גדרה נבנה במיקום הטוב ביותר שהמושבה מציעה בסמוך לכניסה הדרומית של גדרה ומאפשר לכם גישה נוחה ומהירה באמצעות רשת הכבישים, כביש 6, כביש 7 ודקות נסיעה ספורות לכביש 4. מצד אחד אתם במרחק דקות נסיעה למרכז גדרה והשטחים הירוקים של שפלת הארץ, ומצד שני מוקפים במיטב המרכזים המסחריים שבסביבה, המושבה בגדרה, עופר בילו וגבעת ברנר. ילדי גדרה נהנים ממגוון רחב של מוסדות חינוך איכותיים, מושקעים ועטורי שבחים. בנייני הבוטיק. מתחם הבוטיק תוכנן על פי סטנדרטים גבוהים של יוקרה וכולל 156 דירות ב5 בניינים בעיצוב ארכיטקטוני מוקפד, הנטועים ברחובות שקטים ומטופחים. הבניינים בני 8 ו9 קומות ובהם מגוון דירות מעוצבות, דירות גן 5 ו6 חדרים, דירות 4 עד 6 חדרים ופנטהאוזים מפנקים בני 6 חדרים עם הכנה לג'קוזי. קבוצת נחמיאס עם ניסיון של 30 שנים בבנייה של מתחמי יוקרה בכל הארץ, בשילוב איתנות פיננסית חזקה, הופכים את הקבוצה והעומד בראשה קלוד נחמיאס למובילה בתחומה אמינה ובטוחה. זו הזדמנות ייחודית לגור במתחם מגורים יוקרתי ברמה הגבוהה ביותר, ולחיות את החיים שתמיד רציתם. קיי גדרה, השכונה הפרטית במושבה.